חצי שנה שגבי אהובנו כבר לא איתנו. אנו מרגישים שגבי השפיע, נתן והשאיר אחריו חותם ייחודי משלו. אנו מבקשים לנסות ולהבין אילו רגשות, אילו זיכרונות ומהם ההשפעות שנשארו בעולם הזה מגבי. יו, איך זה מסנבר ככה הם יושבים? חבר אותך. זה מביך קצת. ריאנו משפחה וחברים קרובים, אנשים שונים המרכיבים יחד את פסיפס חייו. בתקווה שכל אחד ואחת מאיתנו ימצא בסרט הזה משהו אחד שמעורר בו השראה, משהו קטן שילווה אותו הלאה, משהו שישאר מגבי. תכלס, אני חושב שחשוב לעשות סרט כי הילדים לא באמת הזכרו את סבא כמו שצריך, ואני רוצה שהם יראו את הסרטון הזה ויגידו, וואי, הלוואי והייתי מכיר אותו, אני רוצה להיות כמוהו, לראות את כל... את כל הטוב שהיה בו, את כל השמחת חיים, את כל הרגישות והאהבה והנתינה, וללמוד מזה גם, ולהכיר אותו קצת. שם עמוק בתוך תוכנו תמונים קולות וזיכרונות מראות רבים שכבר שכחנו. אי אפשר לתאר מה שאני מרגישה גבי. גבי היה הבכור שלי אחרי השואה. כל זיכרונות ימים ימימה. האמת היא שבתור ילדים אסור היה להזכיר את השואה בבית. זה היה אמור להיות בית שמח וזה מה שזה היה. גבי למד נגינה וזה הביא לאמא המון המון שמחה. אני זוכרת את ההורים שלי יושבים כמו בקונצרט, כי גבי עכשיו מנגן. גבי היה מאוד שובב, וילד הכי יפה שראיתי בעולם. מראות רבים שכבר שכחנו. ילד יפהפה. ספרי פלאים ומנגינות. ביום שנכנסתי לכיתה א' הוא התגייס. ולא רק שהתגייס, אלא הלך לסטילים. כשידעתי שיש לי אח גיבור, אמיתי, הוא לא היה טיפוס שגאוותן בכלל. מצד שני, הוא היה טיפוס מאוד מצליח, ומאוד אהבו אותו. חבוי בתוך תילי מילים. גבי היה אלוף נעוריי. פגשתי אותו בגיל 17, כשסיימתי שמינית, והוא עלה לשמינית. ותוך שנייה היה קליק בינינו. האהבות שלי הראשון. הוא היה החבר שלי, החבר שלי. אותן אזכור לעולם. איך גבי אמר? אני לא זוכר את עצמי לא נשוי. הנשיקות שלי, המתוקות שלי, היו יפות מכולן. היינו זוג מנצח. באמת זכיתי בגדול. האהבה הזיכרון הראשון שלי מאבא מרים אותי על הידיים מהדירה הישנה בנחלת יצחק. אני על הכתפיים שלו. הוא היה אבא מחבק, עוטף, נותן, מלמד. אני זוכר בתור ילד איך הוא היה תמיד מכין לי סנדוויצ'ים מהכל, הכל מהכל, דוחף לתוך הסנדוויץ' כמה שיותר. ממש היית מרגיש את ה... את האהבה שלו בתוך הפיתה הקטנה הזאת. אבא מבחינתי, אם יש מילה שאוכלה לתאר אותו, זה מוזיקה. אבא שלי לימד אותי מה זו מוזיקה. בבית היינו שומעים בתור ילדים אולי ציפי שביט, אבל בנסיעות איתו זה היה סטינק, זה היה ביטלס, זה כמובן היה שלמה ארצי. אתה נכנס אליו לאוטו ובפול ווליום את הקונצ'רטו לכינו של בטהובן ושל דבוז'אק, והוא חי חזנות והוא יכול לחיות אופרה. הוא הכיר משוררים, לחנים, חזנים, הכל, כי הוא שמע בבית את זה מגיל קטן. הוא גם ניגן כינור. נכון, ניגן כינור. גבי היה פסיפס רב גווני של תרבות. גבי אהב קונצרטים. גבי שמע אופרות. הוא היה אלוף במצעד הפזמונים. שכחתי לומר שגבי היה שחמטאי מצטיין. הוא היה איש רב גווני ביותר. מאוד אהב ספורט,
הוא הלך להומס פלייס יום יום. רואים את שנינו אחרי חצי מרתון שרצתי, אני חושבת ב-2013. הסיפור הוא כזה, אני התאמנתי. אבא אמר שהוא לוקח אותי. כי אתה יודע, זה פקקים והכל. הוא אמר, אני ארוץ, אני לא ארוץ, אני לא יודע. ואז הוא אמר לי, שנייה קודם, טוב, את יודעת מה? אני ארוץ. קיצר, הוא רץ ואני רצתי. כמובן, הוא הגיע לפניי. אבא היה איש של רגש. כשהוא אהב, הוא אהב את כולם, הוא אהב מכל הלב. חיבק, ליטף, נשק. חוסך שבטו, מבלי לחסוך את אהבתו. הוא היה חבר אמת של הרבה, הרבה, הרבה מאוד אנשים. כשאומרים חבר אמיתי, צריך לחלק את זה לשתיים, חבר ואמיתי. הוא היה חבר ב-100% ואמיתי ב-100%. הוא ידע איך להגיע ללב של אנשים, ככה שתוך שנייה הם ירגישו שהוא החבר הכי טוב שלהם. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה. זה אדם שהיה אכפת לו מכל אחד ואחד ברמות שאני לא נתקעתי בזה. כולם היו מחוברים אליו. לכל אחד הוא נתן הרגשה שאכפת לו ממנו. קראו לו תמיד פסיכולוג של האנשים, הוא הבין אותם, הוא דיבר איתם, הוא רצה לייעץ, הוא רצה לתת. כשהתחלתי לעבוד איתו במשרד, זה היה קצת מוזר, חשבתי שבעצם היו לו שתי משרות, משרה אחת עד 4 אחרי הצהריים כסוכן ביטוח, ומשרה שנייה מ-4 אחרי הצהריים כאיזה קואוצ'ר, מאמין אישי, הוא היה יושב שעות, מדבר עם אנשים, שואל לשלומם, מייעץ. הוא באמת הסתכל על האנשים הקרובים מסביב, החברים הקרובים, המשפחה, והוא ממש מצא את הטוב שכל אחד, את מה שיש להיות גאה בו, להגיד את כל הכבוד לכל אחד, למצוא את הטוב בכל אחד, זה ממש היה גבי. המילה פרגון, כאילו מי שהמציא אותה, המציא אותה על גבי פרידמן. משהו יוצא דופן בפרגון, אני בטוחה שהרבה הזדהו איתי, למרות שהייתי רוצה להאמין שזה אני היחידה. ככה הוא היה, מפרגן, מחמיא, משבח, מאחל הצלחה לכל דבר שאתה הולך לעשות, ועשית והצלחת, ואם לא הצלחת אז הוא ידע איך לנחם אותך שלא הצלחת. לראות את הפרטים הקטנים שחסרים לאנשים אחרים, לתת להם, כי לפעמים חיוך לבן אדם ונתינה קטנה לבן אדם, יוצרת לבן אדם השני, עוצמות שנותנות לו את הכוח להמשיך. הוא היה מתחת לפשוט אפילו. הוא לא היה רוצה להרים את האף שלו אף פעם, לא הרים את האף. ביום החתונה של הבת שלו, הוא קרא לי להחליף סיפון אצלו בבית. אמרתי לו, גבי, זה רק עולה 250 שקל, לא, כך 500 שקל. למה? כך, אני אוהב אותך, כך. החמלה שהוא נותן לך מהזזם, אתה מרגיש שהבן אדם נותן לך את זה מכל הלב. כזה סוכן ביטוח לא פגשתי אף פעם. שהייתה לנו איזושהי תביעה, הוא קודם כל היה משלם לנו. מוציא את הצ'ק ומיד משלם. ואחר כך הולך להילחם מול חברת הביטוח. יש מישהו שאנחנו מכירים שהיה לו ביטוח בריאות. ועלה לו הרבה כסף, ויום אחד הוא החליט שהוא מפסיק לשלם את ביטוח הבריאות אצל גבי. גבי המשיך לשלם את ביטוח הבריאות שלו, ושנה אחרי זה הבחור חלה בסרטן. בזכות זה שגבי המשיך, הוא קיבל כיסוי לכל הניתוחים והטיפולים ברמה של מאות אלפי שקלים. זה גמילות חסד שבכלל לא, אנשים לא בכלל מבינים אותה. ברוך השם, אמא של גבי זוכה לכיבוד הורים, שאני לא ראיתי כיבוד הורים כמו בבית הזה, וכולם מכבדים את הוריהם. לא היה יום שהוא לא היה נמצא אצלה. אם הוא לא הספיק לבוא בערב, אז הוא בא באמצע היום. אבל לא היה יום שגבי לא בא לבקר אותי. הוא כל כך כאב את כאבה והתגאה בה והריץ אותה, זה היה תמהיל שהיה די חריג בחבורה שלנו. גבי היה סבא שמשתולל, שנותן, שמאוד אוהב, מחבק, שומע שהילדים פה, הנכדים, ועוזב את הכל ומגיע לפה, מגיע לילדים, מוציא מהגנים. גבי היה אוהב לבוא לפחות 3 פעמים בשבוע בערב, הוא היה מגיע בהפתעה, ותמיד הוא היה אומר, באתי לתדלק את עצמי,
לראות את הילדים, לקבל אנרגיה אחרי יום קשה של עבודה. היה בא, יושב עם הילדים, מרים אותם, מקפיץ אותם, מכניס המון, המון אור הביתה. אם רק היה, הוא היה שומע איזשהו נימה של בקשה, היא הייתה מתמלאת. הוא היה עושה תכלס, כאילו היה, היה קם, פועל, עוזר לך בכל דרך שהוא יכול. נגיד הייתי מגיע, אני אכין לך אוכל, אני אכין לך אוכל, ואתה יודע, ולא נעים, וזה גם בהתחלה. אני אכין לך, אני שם שנייה בטוסטר פה, והם בא והופך את כל המטבח כזה. הוא נתן מעצמו על אמת, באישיות שלו, בזמן שלו. אבא שלי לא היה מאחר לשום דבר, ולא רק זה, פחדו מאבא שלי לאחר למשהו. לגבי פרידמן אמרו לא מאחרים. כי מבחינתו, אם אתה מאחר לפגישה, אתה מזלזל בזמן של האחר, ואם אתה מזלזל בזמן של האחר, אתה לא מכבד אותו. הלוויה אמרו בשעה 3:35 התחילו את הלוויה. הכי כבוד לאבא, לגבי פרידמן לא מאחרים. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. גבי היה טיפוס מצחיק, ציניקן. היה איש מצחיק, היה עושה פרצופים, היה אוהב להצחיק, אנשים היו נהנים ממנו. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך, כל כך נדיר כאן. אני לא מבין בעולמות עולם הבא. אבל אין לי ספק שכשהוא הגיע למעלה, אז אנחנו פה נשארנו מאוד לבד, אבל אין לי ספק שגבי הגיע למעלה, הייתה חגיגה גדולה, כי הגיעה נשמה גדולה לשמיים, שהיא יכולה ללמד הרבה, הרבה מהמלאכים מה זה להיות טוב. אנחנו זוכרים את כל הטוב שהיה בך ומנסים לחכות אותו, מנסים לעשות טוב כמוך. הערב הזה מתלבש בול על האופי שלו. אם הוא היה בוחר שם למעלה, איזה ערב הייתי רוצה שיעשו ככה לזכרי? אני בטוחה שזה היה ערב של משהו שנותן חיים כמו עזר מציון, אני פשוט בטוחה בזה. אם נתרום סידורים על שמו זה פחות יעניין אותו, אבל הצלת חיים זה היה מהות שלו. אני בטוח שכל הנוכחים בהקמת הקבוצת מצילת חיים הזו, היא זו שתנציח את גבי, שתמיד נשמע על הצלת חיים בשם הקבוצה הזו, ונדע שגבי עוד בתוכנו. מלמעלה הוא רואה ויראה איך בשמו הוא ממשיך להציל אנשים. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. עצם העובדה שחשבתם על העניין, זה בכלל לא משנה מה, ומעבר לזה, ההשקעה פה זה פשוט לא יאומן, פשוט כולם, אחד אחת בעניין, ובסך הכל, תמיד אני חושב שיש את הילדים הכי טובים בעולם. עולה על כולכם. עולה על כולכם. אני מתגעגעת לחיבוק, לחום, ליחס החם, לעצה, לאורגן, לחברות. גבי היה הכל בכל מכל כל. עולם פשוט, תתארו לכם קצת אושר.